Good morning and Yom Yerushalayim Sameach. Thank you for everyone. The shiur will be in Hebrew. Thank you for letting me speak in Hebrew. But if anyone wants to speak, to ask something during the shiur or after the shiur, you can speak in English as well. Okay, now we'll switch to Hebrew. Baruch Hashem. הנושא שנעסוק בו היום, כפי שבאמת ג'סי אמר, מי בחר בירושלים ולמה? והשאלה הזאת מתחילה מהעובדה שלמרות שלגבי הבחירה בארץ ישראל, התורה מדברת על כך מההתחלה ועד הסוף, אפשר לומר שכל התורה זה בעצם מסע אחד ארוך לארץ ישראל, בניגוד לבחירה בארץ, הבחירה בירושלים בתור המקום אשר יבחר השם, זה דבר שהתורה אף פעם לא הזכירה איפה המקום הזה יהיה. הפעם הראשונה שהתורה בכלל דיברה על כך שעתיד להיות מקום מסוים שהקדוש ברוך הוא יבחר, זה בפרשת ראה, בדברים פרק י"ב, ושם נאמר הביטוי המקום אשר יבחר השם. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם באותו פרק מופיע הביטוי המקום אשר יבחר השם, ביטוי שבכלל לאורך כל ספר דברים מופיע יותר מ-20 פעם, המקום אשר יבחר השם. כאן במקור מספר אחת, דוגמה אחת, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוהיכם מכל שבטיכם, לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו, ובאת שמה, והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם ואת מעשרותיכם וכולי. כלומר, עתיד להיות מקום אשר יבחר השם. אבל התורה לא אומרת מה יהיה אותו מקום, איפה יהיה אותו מקום, והשאלה באמת, אם כך, אז מתי בחר מישהו בירושלים, מי בחר ולמה בחר, וזה מה שננסה באמת לראות עכשיו. אפשר, אני חושב, להתחיל את הדיון בשאלה הזאת בפסוק קשה בספר מלכים. בפרק ח' במלכים א', תיאור של חנוכת המקדש על ידי שלמה המלך. יש תפילה מאוד מאוד ארוכה ששלמה המלך נושא, ובמסגרת הדברים שהוא אומר שם בפרק ח' הוא אומר את המשפט הבא. ויאמר, ברוך אדוני אלוהי ישראל אשר דיבר בפיו את דוד אבי ובידו מילא לאמור, מן היום אשר הוצאתי את עמי את ישראל ממצרים, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, אף פעם לא בחרתי בשום עיר בכל ההיסטוריה, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, אבל עכשיו זה השתנה, ומה היינו מצפים שיהיה כתוב? ואבחר בירושלים. במקום זה, ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. זה מה שהגמרא קוראת לזה, פתח בקד וסיים בחבית. מתחילים בלא בחרתי בעיר, ועוברים לבאבחר בדוד. פסוק מאוד מאוד קשה. באמת, בפרק המקביל בספר דברי הימים, שם נאמר משהו שונה קצת, והרבה יותר ברור. בספר דברי הימים ב' בפרק ו' כתוב, ויאמר, ברוך השם אלוהי ישראל אשר דיבר בפיו את דוד אבי ובידיו מילא לאמור, מן היום אשר הוצאתי את עמי מארץ מצרים, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, ולא בחרתי באיש להיות נגיד על עמי ישראל. ואבחר בירושלים להיות שמי שם, ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. זה מובן, יש כאן שתי בחירות שהקדוש ברוך הוא אומר, עד היום לא עשיתי, עד היום לא בחרתי בעיר לבנות בית להיות שמי שם, ולא בחרתי באיש להיות נגיד, ועכשיו בחרתי בירושלים ובחרתי בדוד. זה מאוד מאוד מובן, אבל הפסוק בספר מלכים נשאר פסוק מאוד מאוד קשה. אז באמת כמה מאנשי הביקורת המקרא, הזכיר ג'סי מקודם את הביבליקל קריטיסיזם, שהם טוענים שבעצם גם במקור בספר מלכים היה כתוב כמו שכתוב בספר דברי הימים. מה קרה? קרה פה
טעות סופר. איזה סוג של טעות סופר? יש מה שנקרא בטקסטים טעות מפני הדומות. מה זה אומר? אם יש מילה או ביטוי שמופיעים בטקסט פעמיים, אז העין של הסופר כשהוא מעתיק את הטקסט קופצת מהמקום הראשון למקום השני, ואז זה מדלג על כל מה שיש באמצע. זו תופעה כשלעצמה היא בוודאי קיימת, והיא מוכרת לנו אפילו במה שקורה לנו בעל פה. קרה לכם פעם שאמרתם את הפסוק, וקשרתם לאות על ידיך ולטפות בין עיניך, ואז לא ידעתם אם אתם בשמע או בעין שמוע? למה כולם מחייכים? על כולם זה קרה? חשבתי שרק לי. אבל זה בדיוק טעות הדומות. לא מזמן אצלנו בבית כנסת, דווקא בברכת כהנים, אני אמרתי לג'סי שמאוד התרגשתי פעם ראשונה בחיי שאני בחוץ לארץ ושומע ברכת כהנים, הרגשתי כמו בבית. אז היה ממש קרה לנו באלון שבות שהחזן אמר, יאר השם פניו אליך וישים לך שלום. זה מה שנקרא טעות הדומות. אז טוענים מבקרי המקרא, שזה מה שקרה פה. אם נסתכל רגע בטקסט בדברי הימים, כתוב, מן היום אשר הוצאתי את עמי מארץ מצרים, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל, לבנות בית, להיות שמי שם. עכשיו, המילים להיות שמי שם מופיעות גם בפסוק הבא, ואז הסופר קפץ לפעם השנייה והמשיך, והבחר בדוד להיות על עמי ישראל, וכך נהיה הפסוק בספר מלאכים. עכשיו, מה שאני רוצה להוכיח כאן בשיעור, שהטענה הזאת היא לגמרי לגמרי לא נכונה. לא רק שזה לא התשובה הנכונה, זה גם תשובה של לחלוטין בלתי אפשרית. והיא פשוט חוסר הבנה, לא רק חוסר הבנה, אלא פשוט חוסר הסתכלות בספר דברי הימים, וזה בעזרת השם המטרה שלנו להוכיח שזה לא נכון, המטרה שלנו היא גם להסביר, אז למה באמת כתוב הפסוק בספר מלאכים כמו שהוא כתוב. אוקיי. אז בואו נתחיל באמת מהשאלה מי בחר בירושלים ולמה. ואני רוצה קודם כל לטעון שיש הבדל בין ספרי שמואל ומלאכים לבין ספר דברי הימים בשאלה הזאת מי בחר בירושלים ולמה. וכל ספר בפני עצמו מייצג איזושהי זווית ראייה מיוחדת כלפי השאלה הזאת של בחירת ירושלים. בפעם הראשונה שאנחנו בכלל שומעים על איזושהי בחירה בירושלים, זה בימי דוד המלך. דוד המלך בוחר בירושלים בפעם הראשונה בתור עיר הבירה שלו. כתוב בספר שמואל ב' פרק ה', ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני אדוני, וימשכו את דוד למלך על ישראל. אנחנו נמצאים כאן אחרי תקופה שבה הממלכה הייתה מפוצלת. אחרי מותו של המלך שאול, בעצם היו שתי ממלכות. דוד מלך רק על שבט יהודה, ואילו כל שאר השבטים, המלך שלהם היה איש בושת, הבן היחיד שנשאר לשאול אחרי שמת עם שלושת בניו האחרים בהר הגלבוע בידי הפלישתים. התקופה הזאת הייתה יחסית קצרה, בסך הכל 7 שנים, ואחרי מותו של איש בושת בידי רחב ובענה, שני שרי הגדוד שרצחו אותו, אז כל עם ישראל החליט שבעצם בואו נמליך כולנו את דוד, וכך הופך להיות דוד למלך על כל ישראל. והנה, הצעד הראשון שדוד עושה אחרי שהוא הופך להיות למלך של כל ישראל, הוא מחליף את העיר שלו מחברון לירושלים. הוא עובר צפונה מחברון לירושלים. למה? למה הוא עושה את הצעד הזה? למה הוא בוחר דווקא בירושלים? הולך, לא רק שהוא הולך לירושלים, הוא כובש את ירושלים מידי היבוסי, וילכוד דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד, וישב דוד במצודה, ויקרא לה עיר דוד. למה דוד בוחר בירושלים דווקא מכל הערים האחרות, ועוד עיר שהוא גם צריך לכבוש אותה, למה הוא כובש את ירושלים והופך אותה להיות עיר דוד? אז אני חושב שהתשובה לשאלה הזאת נוגעת לשאלה לאיזה שבט שייכת ירושלים. ובנושא הזה יש לנו סתירה ממש חזיתית בין שני פסוקים בתנ"ך. בספר יהושע, בפרק ט"ו, פרק ט"ו עוסק בנחלת שבט יהודה, ובסוף הפרק, בפסוק סמך ג', כתוב, ואת היבוסי יושבי ירושלים לא יכלו בני יהודה להורישם,
וישב היבוסי את בני יהודה בירושלים עד היום הזה. לעומת זאת, בספר שופטים פרק א' יש שני פסוקים. אני אתחיל מהשני, בפסוק כ' א', שם כתוב, ואת היבוסי יושב ירושלים, לא הורישו בני בנימין. וישב היבוסי את בני בנימין בירושלים עד היום הזה. מילה במילה, אותו פסוק, רק הבדל אחד. פה כתוב יהודה, ופה כתוב בנימין. כדי לסבך את התמונה עוד יותר, אז בואו נלך אחורה פסוק ח' בספר שופטים. שם כתוב, וילחמו בני יהודה בירושלים, וילכדו אותה, ויקוה לפי חרב, ואת העיר שילחו באש. אז כאן כתוב, שכבר בעצם בני יהודה כבשו את ירושלים, לחדו את ירושלים, היכו אותה לפי חרב ושרפו את העיר. אז בשביל מה דוד צריך לכבוש מהיבוסים בחזרה את העיר שכבר בני יהודה כבשו אותה? ואיך באותו פרק גם כתוב שבני יהודה נלחמים בירושלים ולוחדים אותה, וגם כתוב וישב היבוסי את בני בנימין בירושלים עד היום הזה? מוזר. מה אנחנו עושים עם הסתירה הזאת? אז למעשה יש לנו כמה הצעות לפתרון. אני אזכיר בקצרה, זה מחלוקת בין דעת מקרא על שופטים לדעת מקרא על שמואל. כיוון שזה שני פרופסור יהודה אחרים, פרופסור יהודה אליצור ופרופסור יהודה קיל. אז אולי בעתיד יבואו בביקורת המקרא ויגידו, זה היו שני יהודה. אבל בכל אופן, אני אגיד את התשובה הראשונה, שהיא לומר שבעצם פסוק ח' יש להבדיל, כתוב, וילחמו בני יהודה בירושלים, ואחר כך כתוב, ואת העיר שילחו באש. אז טוען יהודה קיל שהפסוק מדבר על ירושלים האזור, כמו שאנחנו אומרים ניו יורק ניו יורק, אז יש ירושלים ירושלים, אזור ירושלים זה האזור שבני יהודה נלחמו, לחדו אותה, ואחר כך את העיר רק שלחו באש אבל לא לחדו אותה. זה פתרון אחד. פתרון שני של פרופסור יהודה אליצור, שהוא בעצם מבוסס על מדרש מפורש שנקרא אותו כאן במקור שבע, מדרש שנקרא בשם מדרש פנחס בן יאיר. זה מדרש מן המאה ה-11, מדרש מאוד מאוד מעניין, ובהקשר שלנו התשובה שלו ממש מפתיעה. כתוב אחד אומר, ואת היבוסי יושבי ירושלים לא יכלו בני יהודה להורישם. וכתוב אחד אומר, ואת היבוסי יושב ירושלים לא הורישו בני בנימין. אם בני בנימין, למה בני יהודה? ואם בני יהודה, למה בני בנימין? אלא שהייתה ירושלים לפנים שתי עיירות, אחת עליונה ואחת תחתונה. העליונה נפלה בגורל יהודה והתחתונה בגורל בנימין, שנאמר וצלע האלף והיבוסי היא ירושלים, זאת נחלת בני בנימין. ואחרי מות יהושע עלו בני יהודה ולקחו את חלקם ושרפו את העיר באש ועזבו החרבה. אבל ירושלים התחתונה שהייתה לבנימין לא עבו בני בנימין להורישם, והייתה עומדת עד ימי דוד, שכן כתיב ואת היבוסי לא הורישו בני בנימין, וזו העיר התחתונה שנאמר בספר הזה ולא עבה האיש ללון, ויבוא עד נוכח יבוסי ירושלים, לא נסור אל עיר נוכרי, ועוד, זוהי שנלחם בה דוד בשנת 8 למולכו, שנאמר, וילך המלך ואנשיו ירושלים. כלומר, לפי המדרש הזה, היו בעצם שתי ירושלים, שני חלקים לעיר ירושלים, העיר העליונה והעיר התחתונה. העיר העליונה הייתה שייכת לשבט יהודה, ואותה באמת בני יהודה כבשו והורישו בתחילת תקופת השופטים. העיר התחתונה הייתה שייכת לבנימין, ואותה הם לא הצליחו להוריש, ואותה כבש דוד.
אז זה נכון שבעצם מבחינה גיאוגרפית בני בנימין נמצאים בצפון ובני יהודה בדרום, אז העליונה והתחתונה זה קצת יוצא הפוך, אבל זה יכול להיות כי הקו שבין יהודה ובנימין זה לא קו ישר אלא קו שהולך ככה, ולכן אפשר לדבר על זה שהחלק הדרומי יהיה אצל בנימין והצפוני אצל יהודה. מה הבעיה עם ההצעה הזאת? קודם כל היא לא כתובה בפסוקים, כלומר בפסוק אין לנו הבחנה בין ירושלים עילית לירושלים תחתית, ושנית אנחנו מכירים את החלוקה של העיר העליונה והעיר התחתונה, אבל מאיזה תקופה? מתקופת הבית השני. יוסף מתתיהו מדבר על העיר העליונה והעיר התחתונה. העיר העליונה זה אזור הרובע היהודי עד הר ציון, האזור הזה, והעיר התחתונה זה עיר דוד. לא ידוע לנו מתקופת בית ראשון על איזושהי חלוקה כזאת בין העיר העליונה לעיר התחתונה. כן, בבקשה. יש מקום להגמרא גם כן מה שאתה מדבר, שהגמרא אומרת שהמזבח של החצר, נכון. נכון שהיה... שאין, כן, נכון. ובין כתפיו שכן, יוצא מתוך... המזבח היה חלק בבנימין וחלק ביהודה, אז... נכון. אז זה בכפר בכפר בית ראשון. נכון, זה... אני מדברת על חלוקה בתוך בית המקדש עצמו, אבל לא בתוך ירושלים, אבל זה אפשרי. מה שאני רוצה בעצם לומר, זה ששתי ההצעות שהצענו, הן באמת שתי הצעות אפשריות לחלק בין ירושלים העיר, ירושלים הארץ, לירושלים א', ירושלים ב', אבל כשאנחנו מנסים לקרוא את הפשט של הפסוקים, הסתירה שיש כאן בין הפסוקים היא בעצם המסר החשוב ביותר שהתנ"ך רוצה לומר. כלומר, התנ"ך לא רק רצה לפתור את השאלה הזאת, אלא רצה לומר לנו במילים אחרות, שלירושלים היה מעמד מיוחד שלא היה לאף עיר אחרת. שני השבטים המרכזיים בעם ישראל, יהודה ובנימין, שני השבטים שהוציאו את שני המלכים הראשונים בעם ישראל, שאול ודוד, שני השבטים שמייצגים את רחל ולאה, שני השבטים האלה הרגישו את אותו קשר לירושלים. ואיך שלא נחלק את העיר הזאת, ירושלים היא עיר שיש לה מעלה מיוחדת. גם יהודה וגם בנימין הם מרגישים שהעיר הזאת היא חלק שלהם. וזאת כנראה הייתה בדיוק הסיבה למה דוד בחר בירושלים להיות עיר הבירה שלו. שכן דוד כבר לא יכול להמשיך להיות מלך על כל ישראל מחברון. לא רק בגלל שמבחינה גיאוגרפית חברון נמצאת בדרום ואי אפשר להיות מלך על כל ישראל מדן ועד באר שבע ולגור בדרום. אלא בגלל שגם מבחינת הזהות דוד כבר לא רוצה לומר אני רק מלך של יהודה ולכן אני אשאר בחברון, אלא הוא רוצה להיות מלך של כל ישראל, לאחד את כל ישראל, ולכן הוא בוחר בעיר שמאחדת את כל עם ישראל יותר מכל עיר אחרת, בגלל התכונה המיוחדת שלה שהיא עיר משותפת ליהודה ולבנימין גם יחד. והשני הפסוקים הללו ביהושע ובשופטים הם בדיוק מבטאים את הרעיון הזה. אני רוצה לומר שלימים כשבחרו בוושינגטון להיות העיר הבירה של ארצות הברית, אז גם נשאלת אותה שאלה, לאיזה מדינה שייכת וושינגטון? אתם אמורים לדעת, אני רק אורח. לא שייכת לאף מדינה, וושינגטון DC, זה דיסטריקט אוף קולומביה, נכון? ככה זה... אוקיי, נבחן קצת בהיסטוריה של ארצות הברית. עכשיו, למה החליטו שוושינגטון לא שייכת לשום מדינה? בגלל שגם הם הבינו שיש סתירה בין יהושע ט"ו לשופטים א'. זה רעיון טוב. כל דבר בישראל אחרי כמה שנים מגיע לארצות הברית, או להפך. אבל פה זה דוגמה למשהו שהרעיון הזה שעיר הבירה צריכה להיות לא שייכת לאף אחד, במילים אחרות שייכת לכולם, זה רעיון שמתחיל בעיר ירושלים ובבחירה של דוד בעיר הזאת להיות הבירה שלו. עכשיו, כל מה שאמרנו עד עכשיו עדיין לא הופך את ירושלים להיות בחירה רוחנית. בינתיים זה בחירה נכונה מבחינה פוליטית, מבחינה מדינית, מבחינת אחדות השבטים. עדיין זה לא הופך את ירושלים להיות עיר הקודש. מתי הפכה ירושלים להיות עיר הקודש? אז זה תהליך שמתרחש בשני שלבים. בשלב הראשון, פרק
מאוחר יותר, פרק ו' בשמואל במקור 8, נאמר כך: ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם שם אדוני צבאות יושב הקרובים עליו. נזכיר את הרקע למה שקורה כאן. מאז תחילת ספר שמואל, עוד בימיו של אלי, הפלישתים לקחו מישראל את ארון האלוקים, נכון? והעבירו אותו בהתחלה בערי פלישתים, ובסוף החזירו אותו לקריית יערים, ושם הוא נשאר במשך כל ימי שאול וכל התקופה הראשונה של ימי דוד. הארון נשאר בקריית יערים והוא לא היה בתוך המשכן. דוד מחליט שהמצב הזה לא תקין והוא רוצה להביא את הארון אליו, והוא מעלה את הארון לירושלים, לעיר דוד, ודוד וכל בית ישראל מעלים את ארון השם בתרועה ובקול שופר. והיה ארון השם בעיר דוד, ויביאו את ארון השם, ויציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטע לו דוד, ויעל דוד עולות לפני השם ושלמים. דוד מעלה את הארון, ויש טקס חגיגי שלם בהעלאת הארון לירושלים. אז במובן מסוים זה כבר הופך את דוד, את ירושלים, להיות עיר הקודש, העיר שבה נמצא ארון השם. אבל זה רק השלב הראשון. כיוון שגם אחרי שדוד מביא את הארון לירושלים, זה עדיין לא אומר שירושלים היא המקום של הארון, המקום אשר יבחר השם. זה עדיין אפשר לומר שדוד, זה בסך הכל נותן לו כוח, זה שהוא מביא את הארון לעיר הבירה שלו. כי מי שמחזיק בארון, במקום, והופך את המקום שלו להיות קדוש, יש לו יתרון מבחינה פוליטית. אנחנו מכירים כמובן את הרעיון הזה ממה שקורה בשלב מאוחר יותר אצל הנכד של דוד, אצל אחרי פיצול הממלכה בין רחבעם לבין ירובעם. אז ירובעם רואה שרחבעם שולט בבית המקדש, אז הוא צריך למצוא משהו אחר כדי למנוע מעם ישראל להגיע לירושלים ולעלות לרגל, ואז רחבעם ינצל את המצב כדי להחזיר את ישראל אליו, לכן הוא עושה את שני העגלים. כלומר, למדנו מפה שלהחזיק בארון השם ולהיות הבעלים על מקום קדוש זה גם יתרון פוליטי. אז עדיין אפשר לטעון שגם מה שעושה דוד שהוא מביא אליו את ארון השם, זה עדיין לא אומר שירושלים היא עיר הקודש. מתי זה כן קורה? זה קורה בשלב השני, במרד אבשלום. סיפור מרד אבשלום במקור 9 מסופר כיצד דוד בורח עם כל האנשים הקרובים אליו מירושלים, מחשש שמא עוד רגע אבשלום בא והורג את כולם. ואז נאמר כך: וכל הארץ בוכים קול גדול, וכל העם עוברים, והמלך עובר בנחל קדרון, וכל העם עוברים על פני דרך את המדבר, והנה גם צדוק וכל הלוויים איתו נושאים את ארון ברית האלוהים, ויציקו את ארון האלוהים, וירע לביתר עד תום כל העם לעבור מן העיר. ויאמר המלך לצדוק: השב את ארון האלוהים העיר, אם אמצא חן בעיני השם, והשיבני והראני אותו ואת נווהו. ואם כה יאמר לו חפצתי בך, הנני יעשה לי כאשר טוב בעיניו. הנה הרגע ההיסטורי של בחירת ירושלים כעיר הקודש. כי כאשר דוד בורח, אז הכהנים ובראשם צדוק לוקחים איתם את ארון ברית האלוהים. אדרבה, זה יהיה דבר טוב לדוד שכאשר הוא בורח הארון יהיה איתו ולא עם אבשלום. אבל דוד אומר לו: השב את ארון האלוהים העיר, תחזירו חזרה את הארון, הארון צריך להישאר בירושלים. ואומר דוד: אם אמצא חן בעיני השם והשיבני והראני אותו ואת נווהו. נווה זה המקום שבו הוא צריך להיות, נווה מדבר, נווה בית. אם אני אזכה אני אראה את הארון ואת הבית שלו. וזה האמירה הראשונה בהיסטוריה שירושלים היא הנווה של ארון השם, היא העיר שבה הארון צריך להיות, ובה לימים ייבנה גם הנווה, הבית שיבנה סביב הארון, הבית
הקדוש ברוך הוא אמר לדוד שלא הוא יבנה אותו, אבל הבית שלו, הבן שלו, הוא יבנה בית לשמי. אז זה מה שאנחנו מוצאים בספר שמואל, שהבחירה בירושלים הייתה בחירה שהתחילה מהרעיון שירושלים היא עיר שכל השבטים מחוברים אליה, והבחירה הזאת הוכחה לא רק כבחינה פוליטית, אלא גם כבחירה רוחנית לעיר שכל עם ישראל מחובר אליה מכל הצדדים. זה מה שמיוחד בעיר הזאת. ולמעשה חז"ל כבר מדברים על הרעיון הזה שירושלים לא נתחלקה לשבטים. הגמרא בכמה מקומות מביאה לזה כל מיני נפקמינות, בין השאר במקור 10, והתניא, אחוזתכם, אחוזתכם מטמאה בנגעים, ואין ירושלים מטמאה בנגעים. ורבי יהודה חולק על זה ואומר, אני לא שמעתי אלא מקום מקדש בלבד. שואלת הגמרא, במאי כמפלגי, תנא קמא סבר ירושלים לא נתחלקה לשבטים, ורבי יהודה סבר ירושלים נתחלקה לשבטים. וקיימא לן כתנא קמא, וההלכות האלה, יש כמה וכמה הלכות שקשורות לעניין הזה, שירושלים לא נתחלקה לשבטים, וזה בעצם מה שאמרנו. היא לא חלק מהנחלות, היא עיר שהיא כל ישראל מחוברים אליה באותה מידה. זאת מעלתה של ירושלים, גם מבחינה מדינית, אבל גם מבחינה רוחנית. בחירת ירושלים נעשתה, אם כן, על ידי דוד, היא הובהרה בזמן מרד אבשלום, והסיבה שלה היא בגלל שכל השבטים מחוברים לירושלים, עיר אחת מיוחדת במינה יש, שאין לה זהות שבטית מיוחדת, אלא היא עיר ששייכת ליהודה ולבנימין, ליהודה ולישראל, וכל מה שאמרנו. כל זה בספר שמואל ומלאכים. בספר דברי הימים, הבחירה הזאת בירושלים בזמן מרד אבשלום לא מופיעה וגם לא יכולה להופיע, מהסיבה הפשוטה שבספר דברי הימים בכלל לא מופיע כל הסיפור של מרד אבשלום. ובאמת בספר דברי הימים אנחנו מוצאים סיבה אחרת ושונה של בחירת ירושלים. הסיפור שמסיים את ספר שמואל הוא הסיפור של קניית גורן ערבנה היבוסי בידי דוד, בסיומו של הדבר שאירע בעקבות המפקד של דוד. נזכיר את הרקע. דוד רוצה למנות את כל האנשים, כל החיילים שיש לו, ויואב בן צרויה מנסה למנוע ממנו לעשות את הדבר הזה, כי אין שום סיבה למנות את כולם. למה זה לא בסדר? רמב"ן על פרשת השבוע, פה, במדבר, אצלנו זה כבר נסו, אבל רמב"ן על במדבר מדבר על כך שהאם המפקד היה לא בסדר בגלל שהוא לא מנה אותם דרך שקלים, או שגם אם מונה אותם עם שקלים, אסור למנות שלא לצורך, לא משנה. בכל מקרה, המפקד היה חטא. חטא חמור מאוד, והקדוש ברוך הוא נתן לו שלוש אפשרויות לבחור: בין 7 שנים רעב, 3 שנים נוסחה לפני צריך, ו3 ימים דבר. בסופו של דבר דוד בוחר בעונש השלישי, בדבר, ויש 3 ימים של מכה קשה מאוד, 70,000 איש מתים, עד שהמלאך המשחית מגיע לירושלים. ושם כתוב כך: וישלח ידו המלאך ירושלים לשחטה, וינחם אדוני אל הרעה, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב אתה, הרף ידיך. ומלאך אדוני היה עם גורן הערבנה היבוסי. ויאמר דוד אל אדוני בראותו את המלאך המכה בעם, ויאמר, הנה אנוכי חטאתי ואנוכי העבדתי, ואלה הצאן מה עשו? תהינה ידך בי ובבית אבי. ויבוא גד אל דוד ביום ההוא, ויאמר לו, עלה הקם לאדוני מזבח בגורן ערבנה היבוסי. ויבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויעתר אדוני לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל. כך מה שמופיע לנו בספר שמואל, שגד אמר לו, תעשה מזבח בגורן ערבנה היבוסי, ואכן דוד כך עושה, הוא עושה מזבח להשם, ומעלה עולות ושלמים. בספר דברי הימים הסיפור הזה מופיע, אבל בתוספת שאיננה מופיעה בספר שמואל.
מה נאמר בספר דברי הימים? בהתחלה נאמר פחות או יותר אותו דבר, וישא דוד את עיניו, וירא את מלאך אדוני עומד בין השמיים ובין בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים, ויפול דוד והזקנים מכוסים בשקים על פניהם. ויאמר דוד אל האלוהים, הלא אני אמרתי למנות בעם, ואני הוא אשר חטאתי, והרע הרעותי, ואלה הצאן מה עשו, אדוני אלוהי תהי נא ידך בי ובבית אבי ובעמך לא למגפה. ומלאך אדוני אמר אל גד לאמור לדוד, כי יעלה דוד להקים מזבח לאדוני בגורן אורנן היבוסי. ויבן שם דוד מזבח להשם, ויעל עולות ושלמים. עד כאן זה מה שהופיע גם בספר שמואל. מכאן ואילך תוספת שאיננה מופיעה בספר שמואל. ויקרא אל השם, ויענהו באש מן השמיים על מזבח העולה. ויאמר אדוני למלאך, וישב חרבו אל נדנח. בעת ההיא בראות דוד, כי ענהו אדוני בגורן אורנן היבוסי, ויזבח שם, ויאמר דוד, זהו בית אדוני האלוהים, וזה מזבח לעולה לישראל. לפי מה שמסופר בדברי הימים, כאשר ראה דוד את מה שקורה, ומה קרה? קודם כל, ויענהו באש מן השמיים על מזבח העולה. אש ירדה מן השמיים על מזבח העולה. זה לא מופיע בספר שמואל. וירידת אש מן השמיים מוכרת לנו מההקדשה גם של המשכן וגם של המקדש בימי שלמה. יורדת אש מן השמיים, כפי שמתואר בדברי הימים. והנה אש יורדת מן השמיים, ואז דוד אומר, הבנתי, זהו בית השם אלוהים וזה מזבח לעולה לישראל. הבחירה בירושלים נעשתה על ידי הקדוש ברוך הוא. דוד היה זה שהבין שהקדוש ברוך הוא בוחר בירושלים, אבל אין כאן בחירה של דוד, אלא הבנה של דוד, הבחירה היא של הקדוש ברוך הוא. ואכן, רק בדברי הימים מופיע מה שלא מופיע בספרי שמואל ומלכים, ויחל שלמה לבנות את בית אדוני בירושלים בהר המוריה, אשר נראה לדוד אביהו, אשר הכין במקום דוד בגורן אורנן היבוסי. בספר שמואל ומלכים אין שום זיקה בין הסיפור על גורן ערבנה לבין בניית בית המקדש באותו מקום. לא מוזכר בכלל. בספר דברי הימים אומרים לנו, הנה בית המקדש נבנה בגורן ערבנה, שם קוראים לו אורנן בדברי הימים, ובמקום אשר הכין במקום דוד בגורן אורנן היבוסי, והבחירה כולה הייתה בחירה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו יכולים לחזור להבדל שבין הפסוקים במלכים לפסוקים בדברי הימים, ההבדל שבו פתחנו. שאלנו את השאלה, למה בספר דברי הימים מדובר על שתי בחירות ואז הכל מובן, ואילו בספר מלכים פותחים בבחירה בירושלים ומסיימים בבחירה בדוד? עכשיו אני חושב שהתשובה היא פשוטה. באמת בספר דברי הימים יש שתי בחירות שונות. הקדוש ברוך הוא בחר בירושלים, כפי שהוכח בסיפור על גורן אורנן היבוסי. והקדוש ברוך הוא בחר בדוד. בעצם זה שתי בחירות שמנותקות זו מזו. יש בחירה בדוד שמופיעה לנו בסיפור כבר מהמשיכה שלו בידי שמואל הנביא, ויש חוץ מזה בחירה בירושלים. אבל בספר מלכים אי אפשר לכתוב את זה. בספר מלכים זה לא שתי בחירות, זאת בחירה אחת. הקדוש ברוך הוא לא בחר בעיר, והוא כן בחר בדוד. והבחירה בדוד היא הבחירה בירושלים. וכל הרעיון בהבדל של הניסוח במלכים להבדל של דברי הימים, זה בדיוק משקף את שתי הבחירות השונות בירושלים של שני הספרים. בחירה כפולה בספר דברי הימים שבה הקדוש ברוך הוא זה שבוחר בירושלים, לעומת הבחירה האחת והיחידה שיש בספר שמואל ומלכים, בחירה בדוד. מה שעשה הקדוש ברוך הוא בחר בדוד, והבחירה בדוד ממילא הפכה את ירושלים להיות עיר הקודש. מה שבעצם מלמד אותנו, שירושלים, לשאלה שלנו מי בחר בירושלים ולמה, התשובה שיש בחירה כפולה בירושלים. יש בחירה אנושית ויש בחירה אלוקית. התופעה הזאת אנחנו מכירים אותה לאורך כל התנ"ך, תופעה שבה יש למעשה צירוף
של תהליך שהקדוש ברוך הוא מוביל ותהליך שבני אדם מובילים. זה מה שקוראים בשפה המקצועית הסיבתיות הכפולה, ששני הדברים משתי סיבות שמתאחדות זו עם זו. ולכן באמת הבחירה בירושלים היא גם בחירה בגלל המעלה האנושית של ירושלים, מעלה שקשורה לכך שכל עם ישראל מחובר אליה, והיא גם בחירה של הקדוש ברוך הוא מתוך רצון חופשי, כמו כל הבחירות של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא שואלים למה, לא למה הקדוש ברוך הוא בחר בארץ ישראל, ולא למה הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו, ולא בעם ישראל. יש פן שהקדוש ברוך הוא בוחר מפי על פי עילת כל העילות, והוא לא בעצמו נגרם שום דבר בגלל הסיבה שכביכול מצריכה אותו לבחור, בחירה אנושית ובחירה אלוקית, וזה מה שבעצם שני הספרים מייצגים. הפתרון אם כן של לשנות את הנוסח במלאכים הוא פתרון שמחמיץ את כל הרעיון הזה של שתי הגישות השונות בשני הספרים לבחירת ירושלים. אבל אמרתי שלא רק שהפתרון הזה הוא לא נכון, הוא גם לא יכול להיות נכון. למה הוא לא יכול להיות נכון? כי הניסוח בספר דברי הימים, הניסוח הכפול, אומר לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמישם, ולא בחרתי באיש להיות נגיד על עמי ישראל. האם באמת אפשר לטעון שזה היה הנוסח המקורי גם בספר מלכים? אם כך, האם זה יהיה נכון לומר לא בחרתי באיש להיות נגיד על עמי ישראל עד שבחרתי בדוד? אז נסתכל כאן בשני המקורות האחרונים. מקור 14. והשם גלה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול אמור, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלישתים כי ראיתי את עמי כי באה צעקתו אליי. על מי מדובר פה שהשם הופך אותו להיות נגיד? שאול. על שאול. ובאמת בפרק הבא כששמואל מושח את שאול למלך על ישראל, מה נאמר? ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו ויאמר הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד. אז איך אפשר לומר לא בחרתי באיש להיות נגיד? אז למה בספר דברי הימים כן אומרים לא בחרתי באיש להיות נגיד? כי בספר דברי הימים יש זווית ראייה שונה לא רק לגבי השאלה מי בחר בירושלים ולמה, אלא גם איך להתייחס לכל מלכות שאול. בספר דברי הימים יש רק פרק אחד על החיים של שאול המלך. ומה כתוב בפרק הזה על החיים של שאול המלך? דבר אחד, כתוב איך הוא מת. כלומר, הפרק היחיד שמופיע בדברי הימים זה המלחמה האחרונה של שאול, המלחמה שבה הוא מוצא את מותו. זה אומר שמנקודת מבטו של ספר דברי הימים, שאול מעולם לא היה מלך. כי מלך זה רק מי שמקים בית מלוכה. ושאול לא הקים בית מלוכה, והממלכה שלו נרחרתה. אז זה שתי זוויות ראייה שונות שמשלימות זו את זו, האם שאול היה מלך או לא היה מלך. וספר שמואל מציג זווית ראייה אחת שמתמקדת בה בעיקר בפוטנציאל של שאול להיות נגיד, ואילו ספר דברי הימים בפרספקטיבה מאוחרת אומר שאול לא באמת היה נגיד, והנגיד הראשון היה דוד. אז ההבדל בין שני הספרים הוא גם בנקודה הזאת, אבל זה מה שמוכיח שבשום פנים ואופן לא ניתן לטעון שהנוסח שמופיע לנו בספר מלכים במקור היה כמו שכתוב בדברי הימים. זה נוסח שמופיע רק בדברי הימים ולא יכול בכלל להופיע בספר מלכים. כן. אבל בשמואל כתוב שהסיבה שהקדוש ברוך הוא בחר את שאול זה כי ראיתי את עמי כי באה צעקתו אליי, שבאותה הזמן העם בחר לקדוש ברוך הוא שהם רוצים מלך. נכון. זה לאו דווקא שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מלך באותו זמן, זה כי באה צעקתו אליי. אתה שואל שאלה טובה מאוד, שהיא הסתירה בין שמואל א' פרק ח' לשמואל א' פרק ט'. השאלה הזאת היא נוגעת לרצף של סתירות שיש לנו בפרקי המלכת שאול, היא לא היחידה. קודם כל זה ממש סתירה, כי בפרק הקודם כתוב לא אותך מעשו כי אותי מעשו ממלוך עליהם, ופרק אחר כך כתוב כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ושחתו נגיד על עמי ישראל כי ראיתי צעקתו, כי ראיתי תמי כי באה צעקתו אליי. איך אפשר לקרוא את שני הפרקים האלה ביחד?
אז יש ספר מצוין שיצא לאחרונה על ספר שמואל, אני יכול להמליץ לך עליו בחום, ג'סי גם יוכל לעזור. אם נרצה פעם אחרת לעלות לסוף בסתירה הזאת, אני אשמח. זה קצת ארוך בשביל הזמן הקצר שלפנינו. בכל אופן, אני רוצה לומר שמה שראינו פה, זה, יש לזה חשיבות גם מבחינת הבנת משמעותה של ירושלים, וגם מבחינה מתודית בשאלה איך אנחנו ניגשים לכל מיני הצעות לתיקון נוסח. אני לא שולל קטגורית שיש מקומות בתנ״ך שאפשר לחשוב על כך, בעיקר אם רואים לזה כל מיני עדי נוסח אחרים, שאפשר לומר שבאיזשהו מקום יש מקום לפחות להעלות אפשרות כזאת. אבל יש גם סכנה להתפתות מהר מדי להצעות תיקון נוסח שמשטחות לשון שטחי את כל הנושא, ובמחי יד מציעים רעיון שבמבט ראשון נראה וואו, זה נראה טוב, אבל כשקצת מסתכלים יותר לעומק, מגלים שזה הפתרון הקל, הוא לא תמיד גם הפתרון הנכון. וזה אני חושב דוגמה יפה לעניין הזה. וכמובן מבחינה רעיונית למדנו מפה על מעלתה של ירושלים, על הבחירה בירושלים, על השילוב בין בחירה אנושית לבחירה אלוקית, וזה מה שהופך את ירושלים להיות עיר כל כך מיוחדת. אני רוצה לסיים בהלכה מאוד מעניינת שמופיעה בשולחן ערוך. דיברנו על כך שהבחירה בירושלים, הבחירה שהקדוש ברוך הוא בוחר בדוד, היא הבחירה בירושלים. לפחות לפי ספר שמואל ומלכים, הבחירה בירושלים נעשתה כאשר הקדוש ברוך הוא בחר בדוד. וכיצד הקדוש ברוך הוא בחר בדוד? על ידי, שזכרנו, על ידי שמואל הנביא. שמואל הנביא משך את דוד להיות מלך, והשם בסיפור ארוך, כיצד שמואל הגיע לביתו של ישי וראה שם את כל הילדים, ובסוף הקדוש ברוך הוא אמר לו, השם יראה לעיניים, האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, ותמשך את דוד, וכך שמואל הפך את דוד להיות מלך ישראל, ובעצם שמואל ייסד את המלכות בישראל, ובצורה כזאת גם בעצם שמואל ביטא את הבחירה האלוקית בדוד, שהפכה להיות הבחירה האלוקית בירושלים. והנה כותב השולחן ערוך, אור החיים, סימן תף קוף פי, סעיף ב', בסעיף א' הוא כותב, אלו הימים שהראו בהם צרות לאבותינו וראוי להתענות בהם. בי' באייר בין השאר מת אלי הכהן, בכ"ח בו מת שמואל הנביא. כ"ח באייר הוא יום פטירתו של שמואל הנביא. ויש משהו מאוד מאוד סמלי בכך שיום ירושלים, העיר שנבחרה על ידי דוד, שנמשך על ידי שמואל, הוא כ"ח באייר. ויש משהו מאוד סמלי שכתוב שהימים האלה ראוי להתענות בהם. לא נהגנו לפי ההלכה הזאת, אבל יש משהו מאוד יפה, שבעצם זה כאילו יום צער, אבל שהוא הפך ליום שמחה. וזה מה שמיוחד סביב הביטוי יום ירושלים. אנחנו קוראים ליום הזה יום ירושלים. איפה כתוב יום ירושלים בתנ״ך? כן. זכור לבני אדום את יום ירושלים. האומרים ארו עד היסוד בה. הביטוי יום ירושלים הוא היום של השמחה של הגויים על מפלתה של ירושלים ועל מפלתם של ישראל. וכך גם במובן הזה יום ירושלים הפך מביטוי של כללה לביטוי של ברכה. ביום כ"ח באייר הפך מיום שראוי להתענות בו ליום של שמחה והודאה והלל והודאה לקדוש ברוך הוא, וזה באמת אני חושב ממחיש את התהליך של ראשית צמיחת גאולתנו שאנחנו זוכים לו בהפיכת יום כ"ח באייר ליום חג ושמחה, ובעזרת השם כשם שזכינו להתחלת הגאולה כן נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.